הנס, אני אספר סיפור אישי. במלחמת יום הכיפורים הייתי מ"מ צעיר, ונקלעתי לקרבות הבלימה הקשים ביותר במרכז רמת הגולן. טנקים סורים שועטים אל מרכז רמת הגולן ואין עוצר, נפח. הפלוגה שלי נסוגה, ובצדק. עשרות טנקים סורים דוהרים מולנו, לא היה שום יכולת מעשית, פרקטית, צבאית לעצור אותם. ואני כבן גנגב החלטתי שאני נשאר, ויהי מה. זאת אומרת, הרעיון שאני אברח, לא יכולתי לעכל אותו. ולקחתי נשק נ"ט שנשאר בזוקה ישנה ממלחמת העולם השנייה. הסתתרתי מתחת למעביר טנקים ויריתי בטנק המוביל שהגיע עד לגדרות מחנה נפח עם התותח כבר בתוך... אפי, סליחה, עם בזוקה. עם בזוקה, נכון. מדהים. פצצה אחת שפגעה בטנק, לא הבעירה אותו, לא כלום. הטנק נעצר, הצוות קפץ וברח, הצוות הסורי. ואז קרה משהו שאני מספר אותו תמיד, כי חשוב שהוא ילווה את התודעה שלנו ביחס למלחמה. קרה דבר שאני איש צבא הרבה שנים, הייתי ואדם רציונלי והכל, אבל התרחש דבר מופלא. הטנקים הסורים נעצרו, ולא היה שם שום כוח צה"לי שאפשר לתלות בו את התוצאה המבצעית הזאת. הם נעצרו קרוב לשעתיים. כל הפורמציה הזאת, כל היחידה הזאת שהובילה את ההסתערות למרכז רמת הגולן, ועד אז הספיקו להיצבר קצת כוחות, וזה סיפור ארוך, אני לא רוצה לספר פה על עצמי. אבל אני אומר, הדבר הזה ליווה אותי במשך 30 שנות שירות במבצעים שונים, תמיד. מעבר לעניין המעשי, ההשתדלותי, המקצועי, ובלעדיו אגב שום ניסים לא מתרחשים, תמיד בסוף מופיע הסוד הזה, שכשאנחנו עושים את הדבר במסירות נפש, אנחנו חיים אותו, מופיעה עוד עוצמת חיים, עוד תוספת הצלחה לא לינארית. זה כמו הביטוי שאנחנו אומרים אותו שוב בתורה, הוא מאוד עמוק, אתם פיתחו לי פתח כחודו של מחט. תעשו את המאמץ הקטן, תוכיחו שאתם רוצים ושאתם חיים את העניין הזה, ואני פותח לכם פתח כפתחו של אולם. בדיוק כמו נחשון בן עמינדב. מה לך כי תצעק אליי? דבר על בני ישראל וייסעו. אם הם נוסעים, גם הים יכול להיבקע. אפי, אני רוצה לשאול אותך, אנחנו לקראת סיום הפרקון הזה, הפרק הזה, אני רוצה לשאול אותך עוד שאלה. אתה בתקופה הזו עדיין חילוני? בסופו של דבר, אתה בשלב של המלחמה והסיפור הדרמטי, המצמרר שסיפרת על הבזוקה, אני שמעתי עם בזוקה יורה על טנק, אפילו אני אמרתי, מה, באותו רגע אתה עדיין שונה מהוויית חייך של היום. אתה יכול להגיד שהייתה קרבה והייתה משיקות, והטרנספורמציה לא הייתה גדולה כל כך, נדמה לי שזה מה שאמרת, אבל בכל זאת זו תודעה אחרת. מה חשבת באותו רגע, ב-73, כשזה קורה? תראה, אני חשבתי שהמפגש שלי עם המציאויות המופלאות האלה צריך פירוש, צריך דיבור, צריך פס קול, ככה קראתי לזה, ואני חושב שכולנו, הרוב הישראלים, חיים באיזושהי תודעה שהם שותפים לדבר עצום, הרבה יותר גדול מכל הקטנוניות שמשתקפת להם מהעניינים הפוליטיים ומהעניינים היומיומיים. הם יודעים שהם שייכים לדבר ענק שהולך ומתהווה, אין להם פס קול, אין להם ביטוי, אין להם דיבור, אין להם ברור של הגודל הזה. אני אסיים בסיפור שהוא מאותה מלחמה. כמה ימים אחר כך הבקענו לתוך סוריה בהתקפת הנגד, ואני השתתפתי בטיהור של מתחם סורי ליד כפר בשם טורנג'ה, וכשגמרנו לתאר את האזור של הבונקרים, צצה מתוך הבונקר איזה דמות,
הייתי בטוח שזה חייל סורי, כבר התכוונתי לראות, ופתאום המשהו הזה נחת עליי על הכתף. הייתי בטוח שזה איזה חתיכת בטון מהבונקר, או איזה עטלף שככה ברח והתנגש בי. כשיצאתי מהבונקר, על כתפי השמאלית ישבה יונה. היונה הזאת ליוותה אותי על הכתף, על היד, במשך 10 ימים נוספים של קרבות. יונה כזאת, מה לה ולאש, מה לה וללילה. תוך כדי הלחימה היא הייתה על היד שלי או על הכתף שלי, ולא הייתי מאמין בעצמי לסיפור הזה אם לא היה לי צילום שצילם אחד הקצינים עם היונה הזאת על כתפי, ואשתי, שהיא דייקנית גדולה בעובדות, מעידה שכשאני ירדתי בחורשת טל, ביום האחרון של המלחמה, מהאוטובוס שהביא אותי מהמובלעת, על כתפי, על סרבל השריונאים שלי, עמדה יונה. נסענו לקיבוץ עין גב לפגוש את ההורים שלי שלא ידעו אם אנחנו בחיים, אני ואחי. היונה הייתה על כתפי מחורשת טל עד השער של עין גב, ואז, לא היו אז מזגנים במכוניות, היא פרחה לדרך החלון ונעלמה. כשבאתי אחר כך לישיבת מרכז הרב, סיפרתי את זה לרב צבי יהודה, הייתי בטוח שהוא אמר, נו, פשוט. כך הוא אמר, אמרתי לו, הרב, מה פשוט? אז הוא אמר לי, כי מלאכיו יסווה לך לשומרך בכל דרכיך. אני חושב מונחת לנו יונה על הכתף, על הלב, על האוזן. זה רק עניין של נכונות, להדליק אור, לפתוח את הערוצים הנכונים, ולדעת שהטבע שלנו הוא טבע ניסי. וזה בעצם התמצית הייתי אומר, הסוד של קיומה של מדינת ישראל.